יש לי שאלה, למה רובנו מחכים שהכל יהיה מושלם כדי להגיד תודה? פרשת חוקת, הפרשה שלנו, מגלה לנו סוד קטן שיכול לשנות לכם לגמרי את הגישה להצלחה. עם ישראל נמצא במדבר, ורגע אחרי הנס בנחל ארנון שבו הם ניצלו מהאויבים, הם עוצרים הכל ופשוט שרים. התורה כותבת לנו, אז ישיר ישראל את השירה הזאת. עכשיו תחשבו על זה רגע, המלחמה מול האויבים עוד לא נגמרה, והדרך לארץ ישראל עוד ארוכה ומתישה, אבל עם ישראל מלמד אותנו שיעור חזק. הם לא רק מחכים לסוף המסע כדי לחגוג, הם יודעים להכיר טובה על כל שלב ושלב בדרך אל הניצחון. אנחנו הרבה פעמים אומרים לעצמנו שאני אסיים את התואר, שלי תגדל, כשהעסק יצליח, רק אז אני אשמח, רק אז אני אגיד תודה. אבל החוכמה האמיתית בחיים היא לדעת לשיר את שירת ההודעה שלכם באמצע הדרך, לדעת לעצור ולהסתכל על הניצחונות הקטנים של היום ולהעריך אותם. אז לסיום, קחו לעצמכם רגע אחד היום ותחשבו על דבר אחד קטן וטוב שקרה לכם השבוע באמצע המסע שלכם ותגידו עליו תודה. שבת שלום ומבורך.